היי. אז היום קצת צבעתי את הבית החדש שלך. לא. אני אחזור למטה. טוב, אני עכשיו להעלות את זה כי עכשיו אנחנו צריכים עוד קצת, יש עוד הרבה עבודה. שונאת שוב. אני צריכה לעבוד בשביל אם היה אפשר להעיף מפה את המיטה, את הברכה הזאת הייתי מעיפה בשמחה. אני אחזור לכם. זה ייקח שניונת. טוב, אני אנסה להתקרב מחדש לטוקה בוקר, כמו שזה יעבוד. טוקה בוקר! נדלג על זה פשוט הכי קל ללחוץ על מסך. מישהו לא יצא את זה, למרות שתכף לחצה על המסך, כאן זה לא עובד שכחתי. אני מבולבלת. למי שיש כבר דמות, שיכתוב לי בתגובות, כי אין לי כוח לשאול. טוב, אני צוות החלק של הדמות הראשונה. חוויה בזמן שחיכיתי על זה. זה סוף סוף קורה. טוב, כאן הולך להיות, עדיין לא יודעת. כנראה הולך להיות סתם פחות קטן. טוב, אז נתחיל מהחדר של לא אחרת מאשר היי כאן. כמו ששמתם לב, בפיפי. טוב, זה בשביל סתם, לא יודעת למה. והורדתי לתוקר כי זה היה מכוער. טוב, הנה כאן ישימה. לא יודעת אם לא. אני יודעת. סבבה. אבל מי שרוצה יכול לעצב גם חדר לדמות שלו. לא, זה. צריך טוב. נראה לי שזה. זה. טוב, זה. שיטה לי קצת יותר מדי מבלט. מה אני רוצה? בוא נשים את זה כאן. כי רגע איך אני הולכת להראות את זה. למשל כאילו כאן הולך להיות שולחן. פה הולך להיות כיסא. אני לא עוצרת. כאן הולך להיות מחשב. כאילו זה ממש קטנתי כזה. ופה הולך להיות ארונצ'יק. אתם יודעים מה? לא הולך להיות ארון. לא, כל כך דק. טוב, אני אפרט לכם קצת. הנה, יש לי כאן קיצור. כאילו, כאן הולכת להיות מיטת גיימרים קטנה. נראה לי שאו בקומה שנייה, או כאילו פה, או פה, או בקומה למעלה, הולך להיות, רגע אני אעשה לכם למעלה יותר, בקומה למעלה,
שזה למעלה, ממש למעלה, יותר גבוה מהעץ ההוא. הנה רואים את העץ. יותר גבוה מהפרח הזה, ויותר גבוה מהילדה שלנו. יותר גבוה מהדבר הזה, יותר מזה, מכל דבר שיש בחדר הזה. הקומה השנייה. טוב, אז בואו נמשיך. הדמות שלי החלטתי שתהיה גיימרית, לא יודעת למה. אולי כי אני אוהבת לשחק. טוב, אולי שולחן אחר עדיף? כן, עדיף. ולא, עוד גיימרי. פשוט לא נשים שולחן כלשהו שחרורים ולהם. אתה נדרג בשביל גיימר. לא קטן. אז השולחן היחידי שאפשר זה. לא. לצערי הוא זה. ודווקא זה לא נורא. טוב, מה נשים ליד המחשב? מקרון קטנצ'יק שיהיה. קודם כל לפני הכל זה אוכל. אוכל. נשים כאן לפה כזה מקרון קטנצ'יק. לא עדיף את זה. וכאן נשים לספונת. טוב, אני יודעת מה נשים כאן. אבל בשביל נצטרך לעשות את זה. אם היה אפשר לתלות את זה, הייתי תולת בשמחה. טוב, קצת, אני אשים את זה פה. כי אחד, היא בבית ספר. אז ברור שהיא תצטרך. קודם כל לפני כל המחברות. כמה היא תצטרך, לא יודעת. מספרים. זה ספר. עוד ספר. עוד ספר והכי אבל הכי חשוב זה תיק. תיק הכי חשוב. איזה תיק היא הייתה רוצה נראה לי? זה. אז נשים כאן. אתם יודעים, אפשר להזיז קצת לא. זה. כאן, את זה לכאן קצת, וככה. מושלם. רגע, תמונות. שכחתי מזה.
לא יודעת מה נשאר. טוב, שטוף. טוב, אז זה הסרטון שלנו להיום, ואני מקווה שנהנתם. ואם אתם רוצים עוד סרטון עיצוב של חדר והדמות החדשה שמצטרפת לחבורה שלנו, אז תנו בלייק, תפעילו את הפעמון, ויאללה ביי.